אני מתעורר בכאבים בצלעות, בגב תחתון, אני לא יכול לקום אפילו, אני לא יכול לשתות. יש דובים ביער, נחשים, אני לבד ואין לי מים. חבר שלי זרק לי לראש, הוא רוצה ללכת לטיול הגדול לאחר השחרור שלו. הגענו לפולגה, ושם ישר פגשנו את צבי, אמונה והמשפחה שלהם, ואת הבית היהודי. שתי בחורים חסונים, צעירים, מגיעים לי לבית. אמרו שיש איזו תפית יפה שקוראים לה בנדה. זה 3 שעות עלייה. אני אומר להם, אולי קצת מאוחר. לא, איזה חבר'ה מטיילים, לא, אנחנו הולכים, אנחנו יוצאים. טוב, בסדר, רק באמת, תשימו לב לשעה, תשימו לב לשקיעה, בבקשה, תחזרו לפני. עלינו למעלה לקרחת יער הזאת, הסתובבנו קצת, ראינו שם את כל הנוף, ובאיזשהו שלב, לקראת החזור, אני החלטתי שבא לי קצת שקט, בא לי לחזור לבד. 7:30 מתחילים להיכנס לאכול, ואני רואה שבועז לא נמצא. אני אומר, חבר'ה, איפה בועז? הוא לי ביער. אמרתי שאני לא יורד בדרך שבה הגעתי, אלא שאני ארד בדרך יותר מהירה. הגעתי לנחל הראשון, חציתי אותו, ואחרי זה בא גם את הנחל השני, ואז התחלתי לרדת לכיוון פולגה, וידעתי בדיוק איפה אני עומד לרדת. ב8:30 אני רואה שהוא עוד לא חזר, וזה לא מתיישב לי טוב. תגידו, איפה ביער? אמרו לי בבנדק. ואני מסתכל, תגידי, אתם רציניים? בבנדק? היו שם הרבה מצוקים ומדרגות צלע גבוהות. הלכתי ממש מהר, אפילו רצתי קצת. לרגע שבאתי לרדת במקום מסוים, פתאום אני אסתכל למטה ואני קולט שזה מצוק של 20 מטר בערך. ב9:30 אני ככה נכנס לחדר קצת במתח. החבר'ה שלו מנסים להתחיל לאתר אותו דרך אפליקציות, דרך שיחות וכלום לא הולך. התחלתי ללכת מסביב, להקיף את המצוק הזה, משם אני לא זוכר את המצוק. ב10 אני ושתי החברים שאומרים, טוב, 10 זה כבר מוגזם. ושם אנחנו מקבלים את ההחלטה שצריך להיכנס ליער בלילה. אני מתעורר בכאבים בצלעות, בגב תחתון, אני מנסה לקום ואני מרגיש שכואב לי כל הגוף. יש לי שם הודי שהיה עוזר לי המון. הוא אומר לי, אתה לא יכול לחפש אותי, יש דובים ביער, הם יכולים לתקוף. אני אומר לו, טוב, סוגלי לחבר שלי ביער, אני חייב ללכת. והוא אומר, טוב, אני בא איתך. יש קבוצה ישראלית של מטיילי פולגה, ואני מתחיל לפרסם בקבוצה, אנחנו חייבים חבר'ה שמוכנים לעלות, מוצף באנשים שרוצים לעזור, אנחנו מתחילים לעלות. 12:30 אני תופס את עצמי, אני אומר, טוב, אנחנו כנראה יותר קרובים אליו, בוא נעשה להתקשר. אני מתעורר ומצלצל לטלפון. בועז, איפה אתה? אנחנו ביער, אנחנו מחפשים אותך, איפה אתה, אחי? כאילו הוא עונה לעניין ולא לעניין ולא ברור, ואני פתאום שואל אותה, תגיד, בועז, כמה אחוז סוללה יש לך? הוא אומר לי 4%. אני קולט את המצב, אני אומר לו, בועז, אתה חייב לשלוח לי לוקיישן. הסוללה עוזלת. טלפון נתק, אין קשר איתו וגם לוקיישן אין. אני קולט שאני תקוע שם לבד, הכל חשוך, ואז אני מתחיל ליצור. הצילו! כל היער כבר, בועז, בועז, בועז. סטרס, אנשים רצו כל הלילה. אני כאילו עם הילדים. ניסיתי לזחול והבנתי שאני לא יכול, ואז אמרתי טוב, אז אני פשוט אלך לישון, ושאני אקום אולי לי יותר כוחות. 6:00 והאור כבר בשמיים, שגרירות פונה אליי, צריכים לדבר עם ההורים של בועז, הוא נהדר. ממש לא רציתי להגיע לרגע הזה, זה היה לי מאוד קשה. באיזשהו שלב, שכבר אני זוכר שהיה בו אור, צעקו בועז, בועז, זה כנראה מה שהעיר אותי. אני רואה הודעה, מצאנו אותו, הוא בריא. אני פשוט מתיישב ליד עץ, מתחיל לבכות. הייתי מרופל, הייתי ממש עייף, לא הבנתי מה קורה איתי. יש פתאום איזה זוג שיש להם איזה שמיכת מילוט, יש שם חובש, אנשים שלא מכירים בן אדם, לילה שלם מחפשים אותו, על הברכיים, על הידיים, זוחלים בתוך יער, צועקים כל הלילה, רואים איך כל בן אדם התפקיד שלו פשוט נמצא שם. הגעתי לבית חולים, להרבה משככי כאבים וכדורים, לאט לאט מיום ליום חזרתי לעצמי ולקחתי פחות משככי כאבים וחזרתי לארץ. בעצם היו שם כל הגוונים של האנשים, שלא יודע אם הייתי חבר שלהם או מדבר איתם בארץ או לא יודע מה, פשוט כולם